הוא אור העליון הנמשך מאין סברוך הוא מושפע בפרצופים, שבאחר הצמצום ואילך הוא מכונה כן לאורות שאינו מושפע בכלים דעיגולים, וכן בכל מדרגות שאין בהם כלום מהוויוד הבחינה ד' זולת בספירות דיושר בלבד, על פי הכלל אשר משפיע אינו משפיע, זולת בדבר הרעב יותר שאוויוד שבבחינה ד'. אז לאחר הצמצום, אור ישר זה האור שנמשך ומושפע בפרצופים. הוא מכונה ישר להראות שהוא מתקבל בצורה של יושר ולא בצורה עגולה. או במדרגות שאין בהם עוביות, מתוקנת של מסך. אשר המשפיע אינו משפיע זה לא עד בדבר הרב יותר, שעוביות בבחינה ד'. על פי הכלל, אשר המשפיע אינו משפיע, זולת בדבר רעב יותר, שהוא האוויות שבבחינה דעת. היות ובלי אוויות, המסך אין אפשרות לקבל. לכן, כמה שיש לי אוויות מסך יותר גדולה, אני יכול יותר לקבל. אני גם דוחה יותר, זה מאפשר לי לעבוד על גובה קומה גדול יותר. ובעיגול, אין אוויות בבחינת אוויות הקו. הכל אצלו בהשוואה אחת, אז לא יכול לקבל מאור היושר. לכן האור ישר מבטא את האור שמושפע בכלים דקו. אומר במקום אחר, יושר, מלשון שזה מגיע בצורה ישרה, מדויקת על פי עוביות המסך. אמר דבר נוסף חשוב שהמשפיע אינו משפיע, אז יולד בדבר הרב יותר שהוא עוביות שבבחינה ד'. כי כמה שיש לי יותר עוביות, כשאני מדבר בקו, אז אפשר להשפיע לי יותר. יהודי, כמה שיש לו יותר השתוקקות, הוא יכול לעבוד יותר את השם. גוי, אולי עדיף שלא יהיה לו יותר מדי רצונות, שלא יעשה בלגן, אבל היהודי הוא דווקא לא צריך להתנזר. אולי כשאין לו ברירה. ויהודי צריך להשתמש ברצון. כמה שיש לו רצון יותר גדול, אז יש לו יותר מה להשפיע על הכלל, יש לו יותר איך לבטא את האידאה. אז זה אור ישר, באופן כללי אור ישר מייצג את התענוג שמתקבל בכלים של הקו, בכלים של אור חוזר. על פי מידת הוביות המסך, על פי היכולת שלי להיות דבוק במעציל, לבטא את האידאה. ובעיגול, אור ישר לא יכול להתקבל, כל שכן בקליפה. אז איך יש לנו כל מיני אורות בעולם הזה, במציאות הזאת? צריך ללמוד את זה במקומו. זה נעיר ודקיק, זה אורות חסדים של הקליפות, זה הרבה אחרי. אנחנו כרגע מדברים במצב השורשי יותר. על המבנה הטהור של המציאות. ד', אור מקיף. הוא אור שמיועד להתלבש במדרגה, אלא שמתעכב מחמת איזה גבול שבה. ויש בשם זה שתי משמעויות. א', שהוא הערה רחוקה, ב', שהוא הערה בטוחה. כלומר, שסוף סוף עתידה להתלבש שם, כי האור מקיף עליה מסביב, ואין מניח לה שום מקום שתימלט ממנו עד שתהיה רואה לקבלתו בשלמות. אז האור מקיף יש לו שתי הבחנות. א', הערה רחוקה, בא להראות שזה מאיר מרחוק ולא מתקבל בפנימיות המדרגה, וב' הערה בטוחה, זה כמו תקווה אור מקיף. כל העומד להיגבות כגבוי דמה. הוא ממתין מסביב לכלי עד שהכלי יהיה זך ורואי לקבל אותו. ביטחון זה גם עניין של אור מקיף. ואין מניח לה שום מקום שתימלט ממנו. עד שתהיה ראויה לקבלתו בשלמות. כי חייב לקבל, בסופו של דבר, צריך לקבל את ההטבה. צריך לקבל את השלמות. רק צריך לזכך את הכלים. אז האור מקיף ממתין.